שלום לכולם. אנחנו מזמינים אתכם היום לסיור בעיר העתיקה בירושלים. סיור שיעבור דרך שכבות ארכיאולוגיות, היסטוריות ואפילו אנתרופולוגיות מעניינות ביותר. אנחנו נתחיל בשער יפו, נרד דרך השוק אחרי שנצפה במגדל דוד ובמגדל פצאל הרומאי, נעבור דרך השוק, נעבור דרך החנויות המעניינות, נעלה על גגות העיר, נרד אל הרובע היהודי וממנו אל הכותל המערבי. נתראה בסיור. Like a bird on a tree, I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We're meant to be.